למחמה. אהלן. אהלן. אמרו לי שיש פה איזה מקום שאפשר לראות את כל הכנרת במכה אחת. שים את האוטו פה בצד ובוא איתי. בוא'נה, אתה מזייף, אני עובד קשה פה. לא יודע, משהו לא בסדר כנראה בהילוכים. לא יודע, משהו לא סוחב. ככה זה כשישניים, זה הרבה... איזה מקום! היית מאמין שיש מקום כזה? תגיד לי. זה לא בשמיים, זה משה. אוח! נדבר לו ליפול אחורה. איפה הכנרת, דרך אגב? חיפשת כנרת? שרנו את זה. במקרה סידרנו פה איזה בדל כנרת שם. אמר קצת. דלוקס. איך החיים פה? פרסוטים, אה? מלקקים דבש. דבש? מלקקים דבש כל הזמן. מה העבודה שלך? מה אתה עושה? העבודה שלי זה דבש. אתה רוצה שאני אראה לך? אני רוצה דבש, רוצה לראות דבש. בואו נתלבש. על מה אתה מדבר? איפה הדבש? היית פעם בכוורת. מה אתה עושה? רגע, זה עם דבורים? יש לנו איזה פרובלם. אתה לבשת גם אותה לפי דעתי הפוך, לא? שים לב צעד קטן לאדם, צעד גדול לעקיצות. לאנושות. לאנושות גם כן, נכון. כשבאים לכוורת, דבר ראשון, נותנים לה קצת עשן, זה מרגיע גם את הדבורים. תשים עליי קצת שירגיע אותי גם כן. זה למשל זכר, אתה רואה? זה. בדיוק. נכון? היית על ידעתי. קי! זה, דבש. אה, אבל עכשיו ראיתי. אך, אך, אך. ראית את הגשר הזה, סכם. אומרים שזה בריא, יורם, אומרים שזה בריא. מה בריא? הקיצה. היה המון דבורים פה. מאות אלפי דבורים. עכשיו, כל אחת נכנסת בדיוק לארגז שלה? כל אחת יש לה את הכוורת שלה. ואם היא נכנסת לכוורת אחרת, לא תמיד ייתנו לה להיכנס. איפה פה אצלכם? יורם, אני רוצה להעניק לך על עוז רוחך. הנני להודות לך מקרב ליבי על הדבש ועל העוקץ ועל האמר והמתוק. על ביתנו התינוקת שמור לי הטוב, על כל אלה, על כל אלה, שמור נא לי אלי הטוב. על הדבש ועל העוקץ, על המר והמתוק. איפה היציאה פה? התבלבלתי לגמרי. אתה צוחק! אני נשאר פה היום בערב. עליי. השיבני ואשובה אל הארץ הטובה.